מדינת ישראל מנהלת כבר יותר משנה מאבק מדיני רב-מערכתי שמטרתו למנוע חתימה מחודשת של הסכם הגרעין עם איראן. ראש המל"ל חזר בסוף השבוע מוושינגטון, שר הביטחון נמצא שם עכשיו. אנחנו עושים מאמץ מתואם כדי לוודא שהאמריקאים והאירופים מבינים את הסכנות הכרוכות בהסכם. ההסכם הזה הוא הסכם לא טוב. הוא היה לא טוב כבר כשהוא נחתם ב-2015, היום הסכנות שגלומות בו גדולות עוד יותר. הוא קרוב יותר לתאריך הסיום שלו. איראן נמצאת במקום אחר מבחינה טכנולוגית. מדינת ישראל לא מתנגדת לכל הסכם. אפשר וצריך לגרום לאיראן לחתום על הסכם טוב בהרבה, מה שהאמריקאים בעצמם כינו longer and stronger. longer כי זה יהיה הסכם בלי מועד סיום, כמו שהציע נשיא צרפת עמנואל מקרון. stronger מפני שהפיקוח יהיה הדוק יותר והוא יעסוק גם בתוכנית הטילים הבליסטיים של איראן ובמעורבות של איראן בטרור בכל רחבי המזרח התיכון. להסכם כזה אפשר להגיע אם יונח על השולחן איום צבאי אמין, אם האיראנים יראו שלסרבנות שלהם ולהונאות שלהם יש מחיר כבד. זה מה שהוביל את האיראנים לחתום על ההסכם בפעם הקודמת. הנשיא אובמה פרסם את היכולות של מה שנקרא אז הבנקר בסטרס, פצצות חודרות בונקרים, והאיראנים הבינו את הרמז וחתמו על ההסכם. הדירקטיבה המדינית שלנו, מהיום הראשון, היא להיאבק נגד ההסכם בכל הכוח, אבל בלי לפגוע ביחסים האסטרטגיים עם ארצות הברית, ובלי לפגוע בקשב שלהם לטיעונים שלנו. ובחודשים האחרונים היו לנו לא מעט הישגים מול האמריקאים ומול השותפות האחרות. הנשיא ביידן בעקבות הדיאלוג האסטרטגי איתנו החליט לא להסיר את הסנקציות על משמרות המהפכה של איראן. ההידברות עם האמריקאים מנעה גם השבוע את הניסיונות לתת הקלות למשמרות המהפכה, מנעה או עיכבה לחץ פוליטי על סבא לסגור את התיקים הפתוחים, מנעה ויתורים נוספים לאיראן. על ההצעה האחרונה שהונחה על השולחן בידי האיחוד האירופי, אמרנו לאמריקאים, זה לא מה שהנשיא ביידן רצה. זה לא מה שהוא דיבר עליו בביקורו בארץ, זה לא מה שהוא חתם עליו בהצהרת ירושלים. במקביל הבהרנו לאמריקאים, מדינת ישראל לא תהיה תלויה לא בהחלטות של איראן ולא בהחלטות של המעצמות. כמו שנכתב בהצהרת ירושלים, יש לנו זכות מלאה להגן על עצמנו. אם ייחתם הסכם, הוא לא מחייב אותנו, אנחנו לא צד בו, והוא לא יגביל את הפעולות שלנו. צה"ל והמוסד קיבלו מאיתנו הנחיה להכין את עצמם לכל תרחיש. נהיה מוכנים לפעול כדי לשמור על ביטחון ישראל. האמריקאים מבינים את זה, העולם מבין את זה, גם החברה הישראלית צריכה לדעת את זה. תודה רבה.